הנה מישהו שהוא מאוד מתוק, לירן נוטיק, שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. אהלן. מברייטן. שלום. שלום, ברייטן. Good morning from Brighton. How are you? Our English correspondent. תגיד, במקום שני, באירוויזיון, אנגליה, קודם כל הישג יפה, הישג מדהים שלהם לאור השנים האחרונות. תודה, תודה רבה. שילוב של המלחמה באוקראינה, וזה אומר שאנגליה הולכת לארח את האירוויזיון, כך הוחלט. אכן, אכן, ביומיים האחרונים, רשתות המדיה, הערוצים, הטלוויזיה, התקשורת בבריטניה חוגגת, כי למעשה משנת, מאז שנת 1998 לא היה כאן אירוויזיון. 25 שנה. ואת כמובן יודע מה קרה בשנת 1998. מה קרה בשנת 1998? דנה זכתה. דנה זכתה. דנה זכתה. נכון, נכון. אני חושבת שדייוויד... סיון ישראל, בטח, איך אפשר לשכוח? חושבתי שדייוויד הוא יותר אלוף אירוויזיון מאלעד. דייוויד יודע הכל. לגמרי, לגמרי. סיון כולנו פה בירושלים. מאוד שמחים, מאוד שמחים כאן בבריטניה. מדובר על אירוע מכונן, במיוחד לאור העובדה שההתחממות הגלובלית קורית, והמלחמה באוקראינה, והרבה מאוד חדשות שהן פחות אופטימיות. הצופים שלנו בפותחים יום מאוד אוהבים קצת ככה לקבל את החדשות הטובות של הבוקר, ולכן זה משמח כאן מאוד את כולם, וכולם מאוד מאוד מתרגשים, וכבר אפשר לומר שהתחיל הקרב כאן בין הערים בתוך בריטניה, היכן התקיים אירוויזיון 2023. זה לא, זהו, לא צפוי שזה יהיה בלונדון? זה לא אמור להיות כזה ה-ה-ה? זה משהו שהרבה מאוד אנשים תוהים לגביו. ובכן, אירוויזיון התקיים בלונדון במשך 3 פעמים למשך כמה שנים ברצף, אבל המטרה היא לתת הזדמנות חשיפה הגונה לערים שונות ברחבי העולם, וזה היופי בתחרות האירוויזיון, שאפשר להביא תיירות, להזרים לעסקים קצת כלכלה טובה, לחשוף את העולם לערים שאולי פחות מוכרות ויותר מוכרות, כמו העיר שבה אני נמצא, ברייטון, שהיא בסך הכל שעה נסיעה מלונדון, וכאן להקת אבא ב-1974 ניצחו, ובזכות הניצחון הזה של להקת אבא, ברייטון הרבה יותר מוכרת. אז בוא רק תיתן לנו קצת היסטוריה, אמנם לא ארוכה, אבל מי הזמר שהביא בעצם את האירוויזיון עכשיו לשם, לאנגליה? אז מדובר על זמר מאוד מאוד מיוחד, קוראים לו סאם ריידר, זכה במקום השני מיד אחרי אוקראינה, עם 12 מיליון עוקבים בטיק טוק, והיה דיבור מאוד גדול על כך שבעקבות ה... הערצה הקודמת שלו והסושיאל מדיה שהוא הביא איתו, זה עזר לו לניצחון. אני חייב לומר שסאם ריידר הוא זמר שמאוד קל להתאהב בו, לא רק בגלל הכישרון והדיוק הווקלי, לא רק בגלל שהוא גם הופיע עכשיו לאחרונה לכבוד חגיגות המלכה, גם בגלל שהוא בן אדם מאוד מאוד נחמד. הוא מאוד אהוב כאן על התקשורת, וזה עוד פרמטר שחשוב מאוד להעביר. רן, האם אנגליה לקחה את האירוויזיון אליה כי זה רק בגלל שזה מקום שני? או שמה כי היא מהמדינות המייסדות ומדינה חשובה באירופה? שאלה חכמה וטובה למביני העניין של האירוויזיון. אנגליה עשתה זאת בעבר כבר, גם כאשר לא ניצחה, מכיוון שהיא בין המדינות המממנות העיקריות של תחרות האירוויזיון ושופכת הרבה מאוד כספים. היא נאלצת, בין אם היא רוצה לבין אם היא פחות רוצה, לקחת את האחריות הכלכלית ולהריח, כאשר מדינה אחרת שזוכה במקום הראשון יכולה להתקשות מבחינה כלכלית, מבחינה ביטחונית, מבחינת בירוקרטיות, ולכן כאן המקום השני הוא הראוי לקחת ולהריח, ובריטניה מאוד שמחה לעשות את זה. לירן, תגיד, מה בנוגע למקום של אוקראינה באירוויזיון הזה? הם מקבלים כרטיס אוטומטי לגמר? נכון מאוד. אוקראינה תעלה אוטומטית לגמר ותופיע אך ורק בגמר האירוויזיון 2023, כאשר כל מוטיב האירוויזיון השנה יהיה מאוד מיוחד. בריטניה ואיגוד השידור הבריטי, ה-BBC, הולכים לאזור אומץ ולעשות מה שנקרא מוטיב אוקראיני בתוך האירוויזיון הבריטי, ולתת הרבה מאוד כבוד לתרבות האוקראינית, חשיפה טובה לאוקראינה, ולקדם את הקהל עבור הצופים האוקראינים. אני מניח שרוסיה לא תהיה כמו גם לא בתחנת החלל, הודיעו שהרוסים עוזבים את תחנת החלל, ואולי גם שנה הבאה. מעניין כמה זמן, כשהמלחמה הזאת סוף סוף תיגמר, בתקווה, כמה זמן הם יודרו
מהאירוויזיון, כי לדעתי מגיע פה עונש. לירן, תגיד לנו רק לסיום, שמענו שעבר עליכם שבוע, שבועיים, מאוד מאוד חמים. לוהטים. מאוד חמים. מה המצב שם עכשיו מבחינת מזג אוויר? אני כרגע אפילו קצת קר לי, חולצה הטישרט, אני חייב לומר, הלכתי ככה לעמדה שלי הבוקר עם מעיל, ירדנו חזרה לטמפרטורות שפויות, אני חייב לתת ככה מילה על ההתחממות הגלובלית, ולומר שלמרות שבריטניה חזרה למזג אוויר תקין, העולם כולו צועד לעבר התחממות גלובלית, ולכן אני מבקש מכל הצופים שלנו, להתחשב בכדור הארץ בכל דרך שאתם רוצים לנכון. לירן אוטי, כתבנו בממלכה המאוחדת, תודה רבה. דש לקווין. תודה לכם. לקווין. אני אמסור. את המסר של לירן החשוב צריך להפנות לקובעי המדיניות. גם. בעולם. וגם השינוי גם מתחיל גם אצלנו, אפרופו המחזור והכלים החד פעמיים, זה כל אחד יכול לעשות את הקטנה שלו גם. זה בעיקר יהיה בעולם האנרגיה. נכון. וגם מחזור לוקח אנרגיה לצורך העניין, ואנחנו כמה עוד 10 שנים, 20 שנה, כשנפסיק לראות אגזוזים על הכביש, נדע שאנחנו... עשינו צעד אחד קדימה. זה הזמן שלנו לחזור.